אני רוצה לקחת זה מורקיש. נכון? כרגע כולו לחוד. لازم نجيب الشجرة هسه. קודם כל העץ. מה זה הפעולה? חבר'ה, איפה שיש 3 אנשים יש 20 דעות. בגלל זה יש רק אחד שמחליט, ושני יועצים. אז בואו, אנחנו נהיה לנו הזדמנות לכולם, כרגע בואו, תנו להם, בואו נלמד מזה. אנחנו באים ללמוד, בסדר? ما مرض لا رجعوا אותה. מה כואב לך? איפה כואב לך? איפה כואב לך? يلا בסדר? הלו יא מנהלת, אתה הפועל שלה. כפפות, כפפות ומסכה עיניים. גם עד שאת עובדת לו. סוף לו, איך קודם כל תעשה את החוק. الله يخلف علينا اذا بتكسروها اصلا احنا السبب. ولا اول بتكسروها ولا محمد ولا انا بشتري ابوها اذا بدك. نجيب ريد بول بيطيروا بعدين. אולי נרים את האבן התחתונה, ואז אנחנו שמים את העגלות, ואז נשחרר את החטא, ואז נרים את העליון. יכול להיות, שוב, אני כרגע בדיוק איתכם אותה דילמה. אם אנחנו לוקחים את הדבר הזה וננסה כאילו 4-5 אנשים להרים אותו ולגלגל אותו הצידה ואז להרים את התוכנון, יכול לעבוד? אני לא יודע, בואו ננסה, אני לא יודע, באמת, אני איתכם. איפה הכוחות שלך? להקפיד על שתיית מים, אם מישהו לא מרגיש טוב, מרגיש שהוא צריך לשבת רגע לנוח בצד, להגיד לחונך שלו וללכת רגע הצידה לשתות ולנוח. תנועה על אלמנטים רק אחרי שהובטחה יציבותם. יש אלמנטים מתנדנדים, לוודא שהאלמנט יציב לפני שאני שמה עליו את המשקל שלי, אוקיי? תנועה על אלמנטים רק אחרי שהובטחה יציבותם. אמר לנו להיזהר מעצמים בולטים, מפינות חדות של אלמנטים, מברזלי זיון, לא מעשנים על האתר, לא יושבים על האתר. כל הרמה והורדה של אלמנט בצורה מבוקרת והדרגתית, תוך כדי ששמים תמוכות. אין כזה דבר להרים אלמנט בלי לשים תמוכות. חיתוך עם התוכי, עם המספרי גזירה ב-90 מעלות וניצב לאלמנט, לא באלכסונים, וניצב לאלמנט ובבסיס הלהבים, שם הכוח חיתוך הכי חזק. אין לקרב את הלהבים של כלי החיתוך אל חלקי הגוף. אין כאן עניין של ביום מחדש, לחוד, שחילצתם, מחולץ, נקודת איסוף נפגעים, נקודת איסוף פצועים, נקודת איסוף פסולת, אמרנו כאן. בסדר? נשארים עם הנקודות האלה. תשאלו לחודים, יש על הלחודים מידע, תשאלו אותם, תבררו, תנסו להצליב בערך, תנסו להגיע לכמה אנשים היו במבנה. בסדר? תבינו איזה מבנה זה, תשאלו את האנשים, תבינו איזה מבנה זה, כמה אנשים היו שם, את כל הדברים האלה, תאספו את המידע. ועכשיו
واحد فيها كم بتوع צועק בהכרה, יש לו בשוק ימין. הוא אומר, קוראים לי איציק חמוד, כואב לי, אין איך לצאת. למי יש טלפון בכביש? יש לי תאורה אולי. לא רק תאורה, מה מאוד יכול לעזור בקטע הזה? תצלם תמונה מלמטה, חוף את היד, תצלם תמונות. לכל אחד יש את זה. בוא'נה, זה כלי חילוץ מעולה. אנחנו יודעים מה המצב למטה, ולכל אחד יש כזה בכיס. הבנתם את הרעיון? לא למחק את זה. בסדר, אין בעיה, בוא. תהיה איתו שמה. לזכור לי כל הזמן מישהו נשאר ליד הראש. שנייה. לחתוך את זה אני רוצה לראות אותך. אני הייתי הולך לכיוון שלי. ללכת לכיוון שאין לי. רגע, מה? הלילה נכנס?
حمزة سعيد הנה, אני מטפל בזה. מצאו פצוע כל הזמן בן אדם כבר לידו. לא עוזבים אותו לשנייה. أسف روح شوي وصف شوي بدي احطه هذا انت واصف هنا بصدق هسه بجيب افراد معك אחד פה, אחד שם, לא עוזבים.